אני מודה לכם שהייתם. אני מודה לכל אלה שמזמינים את השיעורים שלי. אני מודה לכל אלה שתומכים בארגון שלי. מי שיודע, אנחנו רגע לפני סגירת הארגון. ממש רגע לפני שסוגרים. ממש רגע באמת ש... לא פשוט, אבל זה המצב שלו הגענו, כי בחרנו דרך שהיא לא קלה בחיים. דרך שהיא לא מכערת אנשים. אין אצלנו לא רואה קבע בסוף השיעור, לא דמי כניסה בתחילת השיעור. אין אצלנו רבוביה של כל הלכלוך של הכסף והתורה ביחד. אבל בסופו של דבר, צריך לנסוע, לשלם ביטוחים, דלקים, לשלם לצלמים, לאורחים, ללייבים, לכביש 6, הוצאות של עשרות אלפים. באמת עוזרים לנו מזמיני השיעורים ועוד כמה אנשים בודדים שעם ליבם הטוב עוזרים. אבל זה הגיע למצב שכל כך... הגענו להתחייבויות וחובות לא, לא קטנים. אז אני כנראה נאלץ... מקווה שאני לא נגיע לזה. אנחנו אתמול ישבנו כל החבר'ה שלנו לשיחה ממש לא קלה. אבל אני אמרתי, אני מעדיף להישאר בדרך הישרה שלי מאשר לשנות אותה ולהיות עקום. אני לא מוכן לשנות את הדרך שלי. הדרך שלי היא דרך נקייה, נקיית כפיים. דרך שאני בא לכל מקום באהבה. באהבה גדולה וענקית. אבל לצערי, אמרתי את זה גם לחזן בחוץ, הוא שמע על המצב. אמרתי לו, לצערי אנשים לא תמיד מעריכים. יותר מעריכים אנשים שלא עושים שום דבר. יותר מעריכים את אלה שעושים תיקונים ב-20,000 ולא ממש עוזרים. את אלה שמוכרים לך חרטות בכמה אלפים ולא ממש משנים. את אלה יותר מעריכים לפעמים, יותר מאנשים שבאים, משנים, נלחמים, מקיזים דם. נלחמים מלחמה של דת, מלחמה של שמד. אותם פחות מעריכים. זה כמו אדם שבא לרופא אחד, אמר לו 200, שני אמר לו 20,000. אומר, 20,000 ברור. אבל יש כאלה שמעריכים, אני מקווה שבזכותם, מאמין שבזכותם, נציל את המצב של הארגון שבאמת, באמת, באמת, ברוך השם שאליו ככה הגענו ונקלענו, הקדוש ברוך הוא יעזור, אני מאמין באמונה שלמה שכל מה שקורה לטובה קורה ויקרה, השם יהיה בעזרנו, אני מודה לכל התומכים שלנו, לכל אלה שאכפת להם מאיתנו, מהארגון הזה, מהשיעורים האלה, הזמנת השיעורים, זה מחזיק אותנו, מחזיק את החבר'ה, זה מחזיק את עם ישראל, אלפים על אלפים, אני לא יודע עכשיו כמה זה עומד, אבל אחרי השיעור עוד אלפים, בכל הערוצים צופים, זה יוצא בדיסקים, בקבצים, בשליחויות לאנשים, שיעורים שלמים, קטעים, אנשים, בן פורת יוסף, הגענו למחוזות שלא חלמנו. בזכות אותם בודדים שעדיין מחזיקים, עוזרים, נותנים לנו את הכוח להמשיך להגדיל תורה ולהדירה בחיים.